אוקיי, אנשים כועסים על רמי לוי אחרי שהסרטון הזה רץ ברשתות, שבו נראה חתול נמצא בתוך מחלקת הבשר, בתוך המקרר, ככה אוכל להנאתו שם. הסרטון הזה עלה לראשונה אצלנו בטלגרם, וזה צולם היום בסניף רמי לוי בשער בנימין. עכשיו, אמנם אני מעדיף כלבים, אבל אין לי שום בעיה עם חתולים, רק שלא יהיו על הבשר. אבל הנה מה שהיה לבחור שצילם לומר על זה. אז הוא אומר שאחרי שהוא צילם הוא אמר להם על זה, והם לא ממש התייחסו. אבל למישהו אחר היה הסבר אחר למה שקרה שם. אז למי שלא יודע, היה הבוקר פיגוע דריסה ברכב הזה שהיה בו נהג שעבד ברמי לוי. אז אמורים שאחרי הפיגוע הזה כמעט אין עובדים בחנות, ולכן אולי זה למה קרה הדבר הזה. מה אתם חושבים על כל הסיפור הזה?